טוב, אז בוקר טוב לכולם, אתם יכולים לפתוח מצלמות ומיקרופונים ולהגיד בוקר טוב, זה לא וובינר. ליאתי, היי מותק, מה נשמע? בסדר, איך את לא עייפה? אני מתה מעייפות, אני גמורה מעייפות. העיניים שלי בקושי פתוחות השעה 2 בלילה. מה השעה אצלכם עכשיו? 2 לפנות בוקר. וואו, כן, וואו, אז... אבל אני כאן, אני מקשיבה. אני לא אהיה עם מצלמה פתוחה, אבל אין אני בעיה, איתכם. אבל כיף לראות אותך. כיף לראות אותך. וואי, באמת לא נפגשנו המון זמן. נכון, יאללה, אבל כיף שאתה עושה דברים כאלה. באמת. כן, כמה שאפשר. יופי. אבל... טוב, אז מי שאיתנו איתנו, מי שיצטרף בהמשך יצטרף בהמשך, אני אתחיל. צריך לכבד את מי שמגיע בזמן. אז אנחנו היום פה באיזושהי הדרכה בעקבות בקשות שקיבלתי מלא מעט נשים שאני עובד איתם וגם כאלה שלא, לרעיונות ליצירת הכנסה מכל מקום בכל זמן ובלי השקעה. אחד הקשיים של אנשים בימים האלו זה באמת הנושא הזה של ההשקעה הכספית. מאוד מאוד קשה לקבל החלטה להוציא את הכסף. ולכן ככה החלטתי לחשוף בדרך שלי את הדברים שאני אישית עושה. אז לקחתי 5 דרכים, אפילו אתם תקבלו פה 6 ו7 דרכים ליצירת הכנסה מכל מקום, בלי השקעה. אני אשתף שאני, תכף אני אספר על עצמי, אבל אני מנטור לנשים בסופו של דבר, אבל הפעם ככה נתתי אפשרות גם לגברים להצטרף, אז אני שמח ומברך על זה, וכיף לארח אתכם פה איתי, מי שיצטרף כמובן. אז אנחנו נתחיל. קודם כל, למי שלא מכיר, קוראים לי רותם ניסן, אני בן 45, אני נמצא בפרק ב', יש לי 3 ילדים, ילדה בת עוד מעט 20, ילד בן 16 וילדה בת 7, הבת 7 היא המשותפת שלנו. חיברתי את הספר ניצחתי שככה מספר על האתגרים שעברתי בחיים שלי, גדולים, קטנים, ועל הניצחונות שחוויתי בעקבותם. אני לא מרשה לעצמי לא לנצח, כל אתגר בסופו של דבר יש בו ניצחון. אני הבעלים של אוליקו יזמות פיננסים ודיגיטל, יזם, מנטור ויועץ יזמות ועסקים בכיר לנשים, וחבר בלשכת היועצים עסקיים בישראל. אז לפני שככה אני מתקדם, אני רוצה לשמוע ושתאשרו לי שכולכם הגעתם לפה היום כי אתם צריכים, רוצים הכנסה נוספת, ואם אתם מסכימים על זה, אז תרשמו לי בצ'אט, או תרימו יד, או תפתחו מיקרופון ותגידו שאתם מסכימים. אני רוצה לדעת שאני עם האנשים הנכונים פה ולא מבזבז את הזמן שלי ואת הזמן שלכם. בטח מסכימים. יופי, איזה כיף. כן, כן, מסכימה, מדהים. מסכימה, שפרה. מעולה. אז אני מאמין קודם כל שהכסף לא מגיע מהשמיים, אני לא מאמין בכל המנטרות האלה שאפשר לעשות כסף בקלות, צריך לעבוד קשה. הכנסה פסיבית, המונח הזה בכלל, אני אישית לא אוהב את המונח הזה, אני טוען שהכנסה פסיבית לא שווה ללא עבודה, זאת אומרת שצריך לעבוד מאוד מאוד קשה, לייצר הכנסה. נכון שאולי אנחנו נעבוד פחות בשלב מסוים, אבל עדיין צריך לעבוד. אני לא מכיר דרך להכניס כסף בלי לעבוד. אז כל מי שאומר שאפשר להכניס כסף בלי לעבוד, בעיניי משקר. אפשר לעבוד פחות, אבל לא בלי לעבוד בכלל. אפשר להכניס כסף ללא השקעה. מי שאומר שאי אפשר, שוב, משקר. אני אישית עושה את זה כל הזמן. כל פרויקט חדש שאני עושה, אני מתחיל איתו בלי השקעה, לא מדבר על הייעוץ העסקי וכולי, ששם אני משקיע כסף על שיווק, אבל אני מדבר באופן כללי, אם אני עושה כל מיני דברים נוספים כדי לייצר עוד זרועות של הכנסה, אני עושה את זה, בדרך כלל מתחיל ללא השקעה,
רואה שזה בכלל קרן של הכנסה שמייצרת לי באמת כסף, ורק אחר כך מקסימום אני מתחיל להשקיע, כי אני ממנף את הכסף שנכנס. ואני מאמין שבעזרת יצירתיות אנחנו יכולים להרוויח הרבה. ככל שאנחנו נחשוב קצת מחוץ לקופסה, אפשר לעשות לא מעט כסף. מה יוצא לנו מזה? למה צריך את זה? יציבות כלכלית בראש ובראשונה, אנחנו מייצרים לעצמנו עוד אפשרויות הכנסה. פיזור סיכונים, המלחמה, הקורונה, לצערנו אנחנו חווים את זה בעוצמות מאוד מאוד גבוהות ובמהלך זמן מאוד קצר. אני לא חושב שאי פעם בהיסטוריה היה בזמן כזה קצר דברים כאלה, ולכן כולנו חווים קשיים מאוד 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 גדולים ברמה הכלכלית, וחוסר ביטחון וחוסר יציבות. כשאנחנו מפזרים את הביצים על הרבה סלים, אנחנו נותנים לעצמנו את היכולת להמשיך להרוויח כסף גם בזמנים הלא פשוטים שאנחנו נמצאים בהם, המאתגרים האלה. והדבר הנוסף זה הגשמה עצמית. אני מאמין שגם דרך הכסף שנכנס וגם בכלל דרך העשייה עצמה, אנחנו מגשימים את עצמנו, וזה לא באיזושהי עבודה אפורה שפחות כיף לנו לקום בבוקר אליה, אלא דברים שבאמת כיף לנו לעשות. איך אתם הולכים לעשות את זה? קודם כל, אנחנו צריכים לבחור תחום עניין. אני יכול להגיד לכם שיש עשרות רבות של אפשרויות ברשת, ואני לא מאמין בנכון או לא נכון, אני מאמין בניסוי וטעייה. זאת אומרת שגם אם מצאתם איזושהי דרך, תנסו, פשוט תנסו. תראו שהדרך הזאת פחות מתאימה לכם, תזנחו אותה, תעברו לדבר הבא. לפני שאני ממשיך, אגב, זה לא וובינר. אם יש לכם שאלות, אם אתם רוצים להעיר הערה, תפתחו מיקרופון בצורה יפה ומכבדת כמובן, ותעירו, תשאלו. המטרה שלי לתת לכם את כמה שיותר ידע, אז זה לא חד צדדי, בסדר? הכשרות, יש לנו 3 אפשרויות הכשרה בעיניי. הראשונה, והיא לא מתאימה לכולם אבל אפשרית לגמרי, זה למידה עצמאית דרך יוטיוב, גוגל וכולי. צריך להיות אנשים מאוד מיוחדים ללמוד לבד, צריך להיות אוטודידקטים, כשיהיה לנו את היכולת בכלל לקלוט את מה שאנחנו לומדים, ובאמת מוסר למידה מאוד מאוד גבוה, לשבת כל יום ולמצוא את הדברים שצריך. הכשרות דיגיטליות בתשלום סמלי, יש אתרים, פלטפורמות כמו יודמי וכולי, או מנטורים כאלה ואחרים שמציעים הכשרות בתשלום מאוד סמלי. יש הרבה הזדמנויות, גם אני מוציא הזדמנויות כאלה לפעמים, ומוכר פתאום איזשהו קורס ב-37 שקל או 97 שקל. אלו הזדמנויות, אם מצאתם כאלה בהחלט אפשרי. ומנטורינג למיניהם, זה יכול להיות סדנאות, קורסים ארוכים, זה יכול להיות אחד על אחד, כל דרך שהיא שאתם מוצאים לנכון. זו הדרך האידיאלית ללמוד מהר ולקבל המון ידע מאותו מנטור, יהיה אשר יהיה. השלב הבא זה לגייס לקוחות כמובן. יש לנו 2 אפשרויות של גיוס לקוחות. הראשונה כמובן אורגני, קבוצות פייסבוק, בפייסבוק האישי שלנו, וואטסאפ, אינסטגרם, מעגלים סביבנו וכולי, וכמובן הממומנת. אני ממליץ להתחיל באורגני, וכשמתחיל להיכנס כסף, למנף אותו ולעשות ממומן. לא חייבים, אפשר לעשות כסף גם בלי זה, אם יוצרים קהילות אורגניות חזקות. אני אדבר ויסביר על זה. מה נדרש מכם כדי לעשות את העבודות האלה, את האפשרויות האלה שאנחנו מדברים עליהן? אז נדרשים 3 דברים, אני בטוח שאני לא מגלה לכם פה שום דבר, אתם מכירים את זה, מכירות את זה. מחשב, נייד, נייח, לא משנה. אני יכול להגיד שבהמשך הדרך אפשר גם טאבלטים, ומהפלאפון הנייד, כשהדברים כבר יותר עובדים, אפשר גם אז לנהל את זה. אני אישית פחות אוהב את הדרכים האלה, אני מעדיף את המקלדת בעשייה הזאת, אבל זה לגמרי אפשרי. אינטרנט יציב כמובן, שיהיה לכם נוח לעבוד, וזמן פנוי. כמה זמן? יכול להיות 5 דקות, 10 דקות, שעה, 4 שעות, 8 שעות, 24 שעות, כל אחד ואחת מכם מחליט כמה זמן נוח לו ונכון לו, אוקיי? כמובן שלזמן יש השפעה על כמות ההכנסה, על סך ההכנסה שתהיה, לפחות בהתחלה. בשלבים מתקדמים יותר, גם 10 דקות יכולים לייצר לנו הרבה כסף. אני כמובן אסביר תכף על הכל. היתרונות של הדבר הזה.
אנחנו יכולים לעבוד מכל מקום, אם זה מכל מקום בעולם, בארץ, בכל סביבה, בתי קפה, ים, מהבית, לעבוד מפארקים ציבוריים, כל מקום. אני אישית אוהב הרבה פעמים לקחת את עצמי עם לפטופ, לשבת בים עם בירה, כמובן בקיץ, ופשוט ליהנות מהבריזה של הים, וגם לעבוד על הדרך. אנחנו נמצאים בתקופה שאף אחד לא מכריח אותנו לעבוד ממקום סגור, תנצלו את זה. אין בוסים, זה יתרון וזה גם חיסרון כמובן, צריך סוג של משמעת, הכל בידיים שלנו, אנחנו בוחרים מתי לעבוד, עם מי לעבוד, מול מי אנחנו עובדים, איך לעבוד, באיזה דרך, נהלי עבודה שאנחנו בוחרים לעצמנו וכו'. יש לזה המון יתרונות, יש לזה המון חסרונות. עכשיו בקיץ זה מעולה, אני יודע שהילדה שלי עכשיו נכנסה לקייטנות, ובאיזשהו שלב היא מפסיקה גם את הקייטנות ואז צריך להיות איתה בבית. יש יתרונות מאוד מאוד גדולים לעשייה הזאת מכל מקום. ניהול הזמן, גם פה אנחנו מחליטים כמה זמן להקדיש, כמו שאמרתי, יכול להיות 5 דקות ביום, יכול להיות 10 שעות ביום, יכול להיות 24 שעות ביום, אנחנו מחליטים מתי אנחנו עושים לעצמנו את ההפסקה, את השנצים אם בא לנו, ואנחנו מחליטים כמה להכניס, שזו פונקציה ישירה של זמן. אם אנחנו מחליטים שאנחנו רוצים להכניס עוד 5,000 שקל, אנחנו צריכים להבין כמה השקעה אנחנו צריכים לטובת ההכנסה של כמה השקעה של זמן אני מתכוון, אנחנו צריכים כדי להכניס אותם 5,000 שקל. טוב, כמה מיתוסים שאני רוצה להפריך, ואם מישהו מכם ככה יש לו מיתוסים או דברים נוספים שמנעו ממנו עד היום או ממנה לעשות צעד קדימה לאפשרויות של הכנסה נוספת, אני אשמח אם תרשמו לי פה. אם אתם מכירים את המיתוסים האלה, מה אתם חושבים עליהם, אני רוצה לדעת שאני לא לבד ושאתם איתי, אז תכתבו לי. אז קודם כל חייבים להשקיע, וכשאני אומר חייבים להשקיע זה בכסף, אז לא חייבים להשקיע. כמו שאמרתי, כל הדברים שאני אראה לכם ואני אגבה את זה גם בהסברים, כל דבר לא חייבים להשקיע, אפשר להתחיל אותו מ-0 שקל ולייצר הכנסה נוספת. כמה הכנסה נוספת? פונקציה של זמן. חייבים לפתוח עסק? אז לא חייבים לפתוח עסק. היום יש בשוק מגוון של פתרונות, כמו שכיר עצמאי, ויש עוד כל מיני שמות שאני לא זוכר כרגע, שבעזרתם אפשר בעצם לעשות את העבודה הזאת. כמובן חייבים על פי חוק להצהיר על כל הכנסה, אז לא לעבוד בשחור, אבל אפשר מבלי לפתוח עסק ברשויות המס. מה זה אומר? ניגשים לשכיר עצמאי ודומיהם, נרשמים שם, ובעצם מה שהם עושים, הם מוציאים עבורנו את החשבוניות, אנחנו מקבלים את הכסף מהם. הם כמובן גובים על זה איזושהי עמלה, והעמלה בעיניי מאוד מאוד הוגנת, וזה נותן לנו שקט. אנחנו יכולים להמשיך להיות שכירים אם אנחנו שכירים, או לעבוד בעסק העיקרי שלנו, כל אחד מחליט איך הוא רוצה לעבוד, אבל לא חייבים לפתוח עסק. יש עומס של נותני שירות, אני לא אוהב בכלל את האמירה הזאת עומס, אנחנו נמצאים בעידן של שפע, וככל שיש עומס בעיניי זה אומר שיש ביקוש יותר גבוה, ולכן אני לא מאמין בנושא הזה של עומס. ובנוסף, כל אחד ואחת מאיתנו הוא אדם בפני עצמו, הוא נולד שונה לעולם הזה, והוא מביא איתו את היתרונות והחסרונות שלו לתוך המשוואה, ולכן זה לא רלוונטי בכלל. ואתם תראו פה כל מיני תחומים, אומרים שחלק מהם לא רווחיים, שטויות במיץ. אני אראה לכם גם איך אפשר להרוויח ולמה הם כן רווחיים, אז ככה שאני לא מאמין באמירה הזאת. אם יש לכם מיתוסים נוספים שאתם מכירים ואתם רוצים שאני אפריך אותם או שלא, אולי תתקילו אותי, אז אתם מוזמנים כמובן להתפרץ או לרשום לי פה, ואני אשמח להגיב לזה. טוב, אז אמרנו דרכים, אז אני מתחיל בדרך הראשונה. אני כל דרך כזאת גם אסביר לכם מהי אותה דרך, גם אני אראה לכם על מה מדובר, וגם אני אראה לכם קצת, יחבר אתכם קצת למספרים. אני חושב שזה מאוד חשוב להבין מה הפוטנציאל שיש לנו של ההסתכרות הזאת, וכל אחד יוכל לעשות את החשבון לעצמו. אז הדרך הראשונה היא עריכות, עריכת סרטונים, עריכת כתוביות. אני לא מדבר כרגע על העריכות המורכבות של סרטונים לקמפיינים שיווקיים וכל מיני דברים כאלה, גם זה אפשרי, פשוט התמחור שלהם הוא שונה. גם סרטונים ליוטיוב ארוכים אתם יכולים לערוך, אבל שוב התמחור שונה.
אני מדבר פה על סרטונים למדיה הדיגיטלית, לרשתות החברתיות, סרטונים קצרים של חצי דקה, דקה, שהעריכה שם היא מאוד מאוד פשוטה, בדרך כלל להוריד את כל ה-AAA או את השתיקות או דברים מהסוג הזה, ולהוסיף כתוביות, דברים מאוד מאוד פשוטים. אני מדבר כרגע על תוכנת קפווינג, יש גם את קפקט שאני מאמין שרובכם מכירים, אנחנו עובדים עם זה כדי לייצר סרטונים גם לטיק טוק וגם לאינסטגרם, וגם שם העריכה היא מאוד מאוד פשוטה. אני אראה לכם כרגע ממש הצצה, אני לא נכנס כרגע לאיך עובדים וכאלה, מה זה המערכת קפווינג, רגע, למי שלא מכיר. באותה מידה אפשר לעשות את זה עם קפקט, אז בהחלט זה אפשרי. בעצם קפווינג אנחנו יכולים, יש פה יכולות AI מטורפות, אנחנו יכולים להעלות סרטון, ובעזרת בעצם ה-AI בלחיצת כפתור אנחנו מעיפים את כל הרגעים המתים, וכתוביות גם כן מאוד מהירות, אולי עריכה קטנה, עבודה של כמה דקות ויש לנו סרטון מוכן. אני אישית עובד עם זה ועם עוד פלטפורמות נוספות, אבל בהחלט זה אפשרי, זו הדרך הראשונה. והבטחתי מספרים, אז אם אני לוקח לקוח אחד והלקוח הזה מבקש ממני 30 סרטונים בחודש, יכול להיות שיהיה לי לקוח שיוצא 20, יכול להיות שיהיה אחד שרוצה 60 או 100 או כל לקוח והכמות סרטונים שהוא רוצה, ובהנחה שאני מציע לו מחיר מינימלי לסרטון 30 שקל, אני יכול לתמחר את עצמי גם ב-50, ב-100, ב-150, 200, כל אחד יחליט כמה שהוא רוצה, אבל בכוונה לקחתי פה מספרים מינימליים, כדי להראות לכם שגם עם המינימום אפשר עדיין להכניס לא מעט כסף. אז ההכנסה שלנו תהיה 900 שקל על אותו לקוח, הוא משלם לנו פעם בחודש 900 שקל, אפשר גם כמובן לתמחר את זה לפי כמות סרטונים, אפשר להגיד בלי הגבלה אתה דורש ממני כמות סרטונים ואני בסוף החודש מתמחר, אני מעדיף למכור חבילות מראש, ככה אני שולט בניהול הזמן שלי. ואם אני נגיד לוקח את אותו לקוח ומשכפל את זה פי 10, לוקח 10 לקוחות, מה שאומר שאני יכניס 9,000 שקל בחודש, אני אקח 20 לקוחות, אני אכניס 18,000, כמובן פונקציה של זמן וכמה אני רוצה להשקיע, אבל זה לגמרי אפשרי, ואם תגבו 50 שקל או תגבו 100 שקל, אז המספרים פה גדלים כמובן, כל אחד ואחת מחליט כמה הוא לוקח. כמו שאמרתי, אני מראה את המינימום בכוונה כדי להראות שזה אפשרי. בסדר? אני גם תכף בהמשך אכנס איתכם ממש לכמה זמן לוקח כל דבר, כדי שתראו שהדברים ריאליים, שאני לא סתם זורק באוויר דברים. מזכיר, אם יש שאלות תעצרו אותי, תשאלו, בסדר? האפשרות הנוספת, דרך מספר 2, היא עיצוב שיווקי. יש לנו אפשרות לעצב מוקאפים, ויזואל שיווקי, מצגות, דפי נחיתה, שזה דרך נוספת, אפילו הייתי מתייחס אליה בנפרד, אבל אני ככה על קצה המזלג יזרוק. אנחנו יכולים לעצב דפי נחיתה במערכות דיוור למיניהם, אנחנו יכולים לעצב דפי נחיתה בוורדפרס, המספרים כבר הרבה יותר גדולים בעיצובים של דפי נחיתה, המינימום אני חושב יושב על בסביבות ה-800 שקל, המקסימום תלוי במורכבות של הדף נחיתה יכול להגיע לאלפי שקלים, לגמרי תחום שאפשר לעסוק בו למי שאוהב את הנושא הזה. ואני מדבר על עיצוב, אפשר גם להכניס את הנושא של להכניס את התוכן עצמו וזה עוד כסף. בקיצור, אתם מחליטים לאן לקחת את זה. ואני מדבר על עיצוב דרך תוכנת קנווה, אני אראה לכם, אפשר לעשות בקנווה דברים מטורפים. המצגת שאתם כרגע רואים נערכה בקנווה, אני אישית עובד רק עם קנווה במצגות. אני אראה לכם ככה קצת דברים שעשיתי. אז אני מלווה נשים ליזמות, אז כל המצגות שלי אני עושה בקנווה, כמו שאתן רואות. יש לי לקוחה, אני חושב שהיא אפילו איתנו פה, שפרה יקרה, אז את הוויז'ואל לקמפיינים הממונים שלה אני עושה בקנווה, כמו שאתם רואים. לקוחה נוספת, יועצת פיננסית, שגם כן את הוויז'ואל אנחנו עושים בקנווה. אין לזה סוף וזה כלי מטורף עם יכולות עיצוביות מטורפות. אפילו מצגת לבת שלי לבית ספר ליום הולדת עשיתי בקנווה, ככה שאתם יכולים לבחור נישה וללכת איתה לכל כיוון.
מדריכים, משהו שלא דיברתי עליו, אבל מדריכים PDFים, לגמרי אפשר לעשות אותם בקנווה. הנה אני מראה לכם פה מדריך שעשיתי בקנווה בזמן המלחמה, נתתי אותו במתנה. אפשר לעשות הכל. אפשר לעשות פה סרטונים. אגב, הנה סרטון שערכתי פה בקנווה, גם ללשכת היועצים יש לי פה איזה סרטון שעשיתי בשילוב של כמה דוברים. אפשר הכל לעשות. עיצובים לאינסטגרם, אוקיי? טמפלטים ועיצובים לאינסטגרם, מעלים את הפלט הצבעים ופשוט עובדים עם זה. קנווה זה עולם תוכן מטורף, עולם עיצוב מטורף. יש פה יכולות גם AI, גם יכולות עיצוביות. לא צריך להיות מבין גדול בעיצוב, ואפשר ליצור פה דברים מדהימים בעיניי. שאלות עד עכשיו? אוקיי. אז מספרים... רותם, כל התוכנות שהזכרת צריך לקנות אותן? או שם? קודם כל התוכנות אפשר להתחיל איתן גם בלי. לגבי קנווה, יש שם, זה יהיה אתגר יותר. למה? כי בקנווה, אני רגע אראה את זה. אני יודעת, כי אני עובדת תורה, אבל אבל בקנווה שאלת, יש... אז אני אראה לכולם. אני מאמין שזה יעזור לכולם. כשאני נכנס ניכנס רגע למשהו כזה, כשאני נכנס לאיזשהו עיצוב, כשאני רוצה להוסיף אלמנטים, אני יכול לעשות את הדברים חינם, אבל אני אצטרך לחפש קצת יותר בפינצטה דברים. אני אראה את זה על חצים, שם יש הרבה חינמים, דברים שלא מסומנים עם הסמל הזה של הפרו. ברגע שיש לי את הסמל הזה והוספתי את האלמנט הזה לעיצוב שלי, אז כל אלמנט כזה עולה $, אם אני לא טועה, ולכן צריך לחשוב. אם אני בהתחלה אגב עשיתי ככה, ממש בהתחלה, אבל אחרי עיצוב 2-3 כבר זה מגיע לעסקה שכבר עדיף לשלם חודשית $15. אבל לגמרי אפשרי, עבודה קצת יותר מאתגרת, אבל זה לגמרי אפשרי. בסדר? אז מספרים, לקוח אחד מבקש מאיתנו ויז'ואל, 10 ויז'ואלים בחודש נניח, הוא יכול לבקש 20, יכול לבקש 30, אנחנו, כל לקוח וכמה שהוא צריך, ונגיד והוא ביקש מאיתנו מצגת אחת, הצענו לו אפשרות למצגות. המחיר המינימלי לויז'ואל 50, מחיר מינימלי למצגת 500, ואנחנו במשוואה מקבלים מאותו לקוח 1,000 שקל. מכפלה של 10 לקוחות אנחנו נכניס 10,000 שקל. שוב, אנחנו יכולים גם לעבוד עם לקוח אחד על 20 ויז'ואלים, 30 ויז'ואלים, תלוי מה גודל הלקוח וכמה הוא צריך. הוא יכול להיות שהוא גם עובד על מצגות. אני אישית, לדעתי יש לי משהו כמו לפחות 6-7 מצגות בחודש שאני עושה, אז תחשבו שלקוח כמוני יכול לבוא ולבקש מכם 5, 6, 7 מצגות בחודש, וזה מכפלה וזה כסף, וזה לגמרי אפשרי. בסוף אני גם אראה לכם אפשרות של שילוב של כל מיני דברים. האפשרות השלישית, דרופ שיפינג. למי שמכיר ולא מכיר, רגע, יש לי פה איזושהי שאלה. הם משתדרגו, נכון יעל? קנווה משתדרגים כל הזמן, זה אחת הפלטפורמות המטורפות שקיימות. דרופ שיפינג, למי שלא מכיר, זה בעצם מחירה בתיווך, מחירת מוצרים בתיווך, דרך פייסבוק, אינסטגרם, טיק טוק, ואפשרות של בניית חנות אישית בשופיפיי, מי שמכיר ומי שלא, או בוורדפרס. הרעיון של מחירת מוצר בתיווך, זה אומר שאני ניגש עכשיו, מחפש מוצר למחירה, מוצא אותו במחיר זול בכל מיני מקומות, ומוכר אותו לצרכן שלי במחיר עם פער תיווך הכי פשוט שיש. מצאתי מוצר ב$5, הלכתי ומכרתי אותו ללקוח שלי ב$25. אני מרוויח את פער התיווך, אני לא נוגע, ברוב הפעמים לא נוגע, אין לי אינטראקציה עם המוצר. מה שעוד חשוב להגיד, שכשהלקוח קונה ממני, אני פשוט ניגש אל הספק שלי, מציב שם את ההזמנה, משלם לו, ושם את הכתובת של הלקוח שלי, לא שלי. הספק שלי שולח ישירות ללקוח שלי. ולכן היתרון פה שאנחנו לא מתעסקים בכלל עם נושא השילוח,
הכל מתעסק הספק שלנו. ואיך זה עובד? בואו נראה. אם יש שאלות, תעצרו, בסדר? אני נכנס נניח לאלי אקספרס, אוקיי? המוצרים שם אנחנו יודעים שהם זולים, אני יכול ללכת גם, רגע נעיף את כל הפופ-אפים שלהם, אני יכול ללכת גם כמובן איך קוראים לזה, יש אתר רותם, iHerb. אבל המוצרים האלה שאתה משווק, אתה קנית אחד לעצמך ובדקת את האיכות שלו? לא, אני יכול לעשות את זה, אני כשאני בניתי חנות, לא עניין אותי לעשות את זה כי עבדתי בסקיילים מאוד גדולים, אני לא יכול להתחיל להזמין כמויות של מוצרים ולבדוק אותם, אני מסתמך על כל מיני ביקורות פה לפני שאני מוכר ומתחיל למכור. בהנחה שקרתה איזושהי תקלה, וזה קורה, האחוז הוא מאוד נמוך אבל זה קורה, אבל אם אני מתחיל לקבל תלונות על ספק מסוים, כמות תלונות גבוהה, אני כמובן מחזיר כסף לאנשים ואני יודע שעם אותו ספק אני אפסיק לעבוד, בסדר? גם אותו ספק יצטרך להחזיר לי את הכסף ואני אעצור את העבודה איתו, בסדר? אז אני לא ממש לחוץ מהנושא הזה. עכשיו, אני סתם מסתכל פה על משהו, נגיד ראיתי שרשרת, לא ממש מעניין מה המוצר כרגע, אני בוחר את השרשרת, אני מסתכל, אני רואה שיש לי פה 108 חתיכות מכרו מהשרשרת הזאת וביקורות של 5 כוכבים, אמנם נתנו פה רק 2, שוב אני עושה סינון לפי הביקורות, אם אני אכנס פה למטה אני אוכל גם לראות מה רשמו בפועל ותמונות אמיתיות של המוצר, זה קצת עוזר לי לקבל יותר מידע, ואני פשוט מוריד את התמונות, אני שומר לעצמי את התמונות האלה, ניגש לפייסבוק, ניגש לטיק טוק, ניגש לאינסטגרם, לאן שאני רוצה, ומפרסם את המוצר עם איזשהו לינק יצירת קשר איתי, ואנשים מעבירים לי את הכסף, אני נגיד מוכר את המוצר הזה ב50 שקל, בסדר? המוצר פה הוא $3, נניח 10 שקלים, מוכר ב50, מוכר ב100, כל אחת מחליטה כמה היא רוצה, כמובן אני לוקח בחשבון אם יש לי דמי משלוח אז אני מגלם אותם עבורי כדי לדעת כמה יעלה לי, ועל פי זה קובע את התמחיר שלי ומפרסם. קונים ממני, ניגש פה, שם את ההזמנה ברגע שאני עושה add to cart פה להזמנה, רגע, הוא עושה משהו, לא עושה, מה הוא עושה? רגע, לא, אני אעשה buy now, סליחה. אוקיי, הוא מבקש פה הרשמה, אני לא אכנס לזה כרגע. בקיצור, ברגע שאנחנו מתחילים את התהליך, הוא שואל אותנו לאן לשלוח. ואז אני אומר לו, הוא שואל אותי אם לכתובת שלי, כמי שרשום פה בתוך האלי אקספרס, אני אומר לו לא, תשלח לי את זה למישהו אחר, ואני שם את הכתובת של המישהו אחר הזה, בסדר? זה לא בעיה, זה משהו שהם עובדים איתו, הם מכירים את התהליך, הכל בסדר, אוקיי? אתה מקבל את ההזמנה בטלפון? אנחנו יכולים לקבל את ההזמנה בכל דרך אפשרית. אני אישית, אני בן אדם שיודע לעבוד מסודר, אז אני עובד עם חברת סליקה לצורך העניין, או עם פייפל, לא משנה. אני נותן להם אפשרות לעשות את ההזמנה בעצמם, נותן להם לינק בעצם להזמנה, הם עושים את ההזמנה, ואז אני מקבל אותה למייל, מקבל אותה לוואטסאפ, לא משנה איך, ואני ניגש ועושה את ההזמנה. לי כבר יש את כל הכתובת של אותם לקוחות, אין לי אינטראקציה איתם בכלל, לא מעניינת אותי האינטראקציה איתם, כמובן אני אהיה הכי שירותי שאני יכול על כל שאלה, או על כל... ואז אתה עושה העתק הדבק. בדיוק, בדיוק. וזהו, ואנחנו מוכרים ואנחנו עושים את הרכישה של המוצר אצל אותו ספק. אנחנו יכולים לעבוד גם עם ספקים, לא בצורה של דרך אלי אקספרס, אלא לעבוד איתו בצורה ישירה, זאת אומרת למצוא את הספק דרך אלי אקספרס או עליבאבא, לפנות אליו בפנייה ישירה, להסביר לו שזה מה שאנחנו רוצים לעשות, ואז לבקש ממנו מחירים, קטלוג וכולי, ואז גם האינטראקציה... כמו הקמת חנות באמזון, כל הדברים האלה. מה? כמו הקמת חנות באמזון. זה יכול להיות באמזון, זה יכול להיות בשופיפיי, זה יכול להיות באי-ביי, זה יכול להיות בכל מקום. אני פעם עבדתי עם אי-ביי, היום אני נוטה לעבוד עם שופיפיי, כי יש לי שם שליטה, ובן אדם שהמתחרה שלי לא רוצה, או רוצה לעשות לי רע, והוא משאיר לי ביקורת רעה באי-ביי, אז זה משפיע על הדירוג שלי ועל החשיפה, ובשופיפיי אין לזה שום השפעה, זה אני צריך לשווק ואני צריך להביא תנועה. יתרונות, חסרונות, לכל דבר יש, אני לא אכנס לזה כרגע.
יש לי שאלה. כן, כשהלקוח מקבל את המוצר מאלי אקספרס, הוא לא מקבל שם חשבונית של המחיר המקורי? לא. הם לא מקבלים חשבונית, הם מקבלים, אבל הם רואים שזה הגיע מסין לצורך העניין, וזה, אנשים נוטים לפחד מהדבר הזה. אם אתם עובדים ישירות מול הספק עצמו ולא דרך אלי אקספרס, מוצאים אותו דרך אלי אקספרס וישירות מולו, אז אפשר לבקש ממנו שישים איזושהי תווית שאתם מייצרים לו או משהו כזה, זה לא בעיה. אבל גם אם זה מגיע מסין, אני מכרתי אלפים של יחידות ככה, אני תמיד, אם שואלים אותי, אני אומר, הספק שלי מסין, אני מנהל מולו את התקשורת והכל, הספק שלי מסין, אז הוא שם את הטיקט שלו של סין, הכל בסדר, לא קרה כלום עם זה. אני לא חושב, שוב, אני חושב שאם בן אדם היה יכול לבד, אז הוא היה הולך ומזמין לבד. אנשים מזמינים מאיתנו כי הם רוצים אבא ואמא לדבר איתם. הם יודעים שהדברים מגיעים מסין, אז אין עם זה בעיה. בסדר? אוקיי, תודה. בכיף, בכיף. מספרים. אז נניח, נתתי דוגמה על $5 מוצר, ומחיר מכירה $25. עכשיו, על פניו נראה שיש לי פה $20 רווח, אז אני יבוא ויגיד לכם, לא, אין לנו פה $20 רווח, יש לנו מיסים שאנחנו צריכים לשלם לצורך העניין, ואם השתמשנו בשיווק ממומן, אז נצטרך לשלם. אז לקחתי ככה פחות או יותר ממוצע של 50% רווח. אגב, אלה הרווחים שיש בקונסטלציות, 50, 60, 70, 80%, יש פה באמת מתח רווחים מאוד מאוד גבוה, ונניח אז לפי זה $12.5, אז על מחירה אחת כמובן $12.5 רווח יש לי. כשאני עובד בסקלים יותר גדולים, על מוצר אחד 200 יחידות, אז אני יכול להכניס $2,500, לא להכניס, פה במקרה הזה זה רווח. רותם, יש לך את המחיר של המוצר שזה $5, אז הרווח הוא $10, אם אתה הולך על 50%. למה? את המוצר אתה שילמת. אני לקחתי, גילמתי את ה-50% הנוספים, גם את המחיר של המוצר וגם את ההוצאות הנוספות. לא, מחיר מוצר $5, נו. ומחיר מחירה 25, אז נשאר לך $20, אז ממנו 50% זה $10. לא, ה-50% רווח הוא אחרי ההוצאות גם של המוצר. אוקיי. בסדר? עכשיו, חשוב לי להגיד, אמנם זה נראה 200 מחירות, קשה לעשות, קודם כל זה לא קשה, אבל נניח, וכן, פה אני מראה לכם מוצר אחד ספציפי. אני אף פעם לא מוכר רק מוצר אחד, אני יכול לפתוח חנות על מוצר קונספט וכולי, אבל עדיין יהיה לו כל מיני אפשרויות שונות של מוצר, כל מיני גדלים או צורות שונות. אבל אני מדבר פה, אנחנו משכפלים את כמות המוצרים שלנו להרבה סוגי מוצרים, ואז מכל מוצר לעשות 10-20 מחירות זה לא דבר שהוא קשה, ואז אנחנו מגיעים בסוף ל-200, בהנחה שאלה המחירים, אלה המספרים, זה מכפלות בסופו של דבר. אבל זה לא משהו שקשה לעשות, אני אומר לכם את זה, ופה באמת העבודה היא, ברגע שיש פה איזשהו שיווק, העבודה היא מאוד מינימלית, אני עבדתי 5-10 דקות ביום כל בוקר, ומשם רק הוצאתי את ההזמנות שנכנסו בלילה, אבל עדיין עבדתי, זאת אומרת שפסיבי זה לא. סליחה שאני מסתכל על הטלפון, פשוט אני צמוד לפיקוד העורף עם ההתראות והכל. טוב, הדרך הרביעית, שיווק שותפים, בסדר? עכשיו אני לא מדבר על פירמידות, מאוד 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 חשוב לי להדגיש את זה, אני לא מאמין בפירמידות למיניהם. אני יכול לספר שאשתי עבדה בחברה שנקראת ג'וס פלאס אם אני לא טועה, על דיאטות וכאלה. קודם כל השייקים שלהם היו מאוד מאוד טעימים, מאוד מאוד נהנינו מהבחינה הזאתי, אבל זה פירמידה ומאוד מאוד מאוד קשה לייצר שם באמת אמון עם אנשים, ואנשים צריכים לקנות כדי שאנחנו נרוויח. בקיצור, אני לא נכנס לזה, זה לא מעניין אותי הפירמידות, אני מדבר על שיווק שותפים. אז שיווק שותפים זה בעצם למכור מוצר או שירות במחיר המקורי שלו, בסדר? ולהרוויח עמלה על כל מחירה, אוקיי? אני יכול למכור או מוצר פיזי, כמו מאלי אקספרס, או קורסים דיגיטליים, או סדנאות, או אפילו תוכניות ליווי, בסדר? של מנטורים, זה נפוץ מאוד בעולם, אני יכול למכור את זה לכל העולם, וכל מה שאני צריך לעשות בסופו של דבר,
זה לפרסם את אותו דבר ולשים את הלינק שותפים שלי. מי שנכנס ללינק עובר את כל תהליך המחירה ואת כל משפך השיווק וכל הדברים האלה של אותו אחד שמכר. זה לא מעניין אותי, אני לא נכנס למקום הזה. זה דברים שהאחריות שלהם היא על הנותני שירות עצמם. איך זה עובד? אני אראה לכם את זה על מוצרים, כי על שירותים זה די ברור, אני פשוט בוחר לי מוצר, שירות ועובד איתו. אז יש לי איזושהי קבוצה, אני צריך לחזור לתפעל אותה, אבל פתחתי איזושהי קבוצה לפני המלחמה, שיניתי אותה לא מזמן לגאדג'טים למטבח, אני רוצה להפוך אותה רק לדברים של המטבח, כי יש לי איזושהי זיקה לבישול, אבל בגדול, אני לוקח איזשהו מוצר מאלי אקספרס, המחיר שלו המקורי באלי אקספרס לצורך העניין הוא 9.59, ככה היה בזמנו, ו7.17 משלוח. אני פשוט מעלה את זה לקהילה, אני בונה את הקהילה הזאת, אני מזמין אנשים לקהילה, אני גורם לאנשים לרצות להיכנס, כי יש פה מחירים זולים ומוצרים טובים, ואני שם פה לינק שותפים. יש לאלי אקספרס במקרה הזה, יש להם פלטפורמה של שיווק שותפים, אנחנו נרשמים בפלטפורמה, זה מאוד פשוט, והחל מאותו רגע אנחנו פשוט עושים חיפוש בפלטפורמה של מוצר, ומחוללים את הלינק, לוקח 1.5 שנייה לעשות את זה, מורידים את התמונות, יש אפשרות גם למשוך את התמונות, ממש הם נותנים לנו את האפשרות, מורידים אותם אלינו למחשב ומעלים את התמונות, עבודה של דקות ממש, ומפרסמים את זה עם הלינק המקורי. אנשים מתלהבים, פה אז זה היה 1.93 שקל, אם אני אכנס ללינק הזה עכשיו זה נראה לי 5 שקלים או משהו כזה, אני תמיד רושם שהמחירים נכונים לזמן פרסום הפוסט, אין לי שליטה על המחירים באמת, אבל גם השינויים שלהם הם לא כאלה דרמטיים, אז זה עוד כמה שקלים לפה, כמה שקלים לשם. בן אדם שרוצה לקנות, נכנס ללינק, קונה וזהו, מזמין. ככה אתם רואים, אני יכול ללכת לכל נישה שאני רוצה, לבחור נישה ולעבוד איתה, אני מקבל 1% מהמחירה, ומושך את הכסף הזה ברגע שזה מגיע. במקרה הזה יש להם איזה מינימום של $15 נראה לי. אני יכול להגיד לכם שזה כל כך קל, כל כך פשוט, אפשר לשווק את זה כמובן גם באינסטגרם, גם בטיק טוק, והעבודה שלנו היא בעיקר על לחפש מוצרים ולהעלות אותם למדיות השונות. מספרים. אני שמתי פה, אני אראה לכם תכף, אני אכנס לאיזשהו אקסל, אז אני אראה לכם את זה גם על מוצרים, אבל שמתי פה במקרה הזה איזשהו שירות, בסדר? שירות של 2,000 שקל, אני יכול לעבוד עם איזשהו מנטור. פעם כשעבדתי עם דרופשיפינג באי-ביי, כשהייתי שכיר ועבדתי בזה, היה לי חנויות באי-ביי, אז הייתה מישהי שהיא הייתה המנטורית שלי, היא לימדה אותי, והיה שלב שהיא נעזרה בנו, התלמידים שלה, לשווק את תוכנית הליווי שלה, אוקיי? ואז אני בעצם נהייתי שותף שלה, היא שילמה אחוזים, אני לא זוכר את הכמות אחוזים, ואני שיווקתי את התוכנית ליווי שלה, בסדר? אז נניח והתוכנית ליווי של אותה אחת עולה 2,000 שקל, ונניח ועמלת השותפים שלי היא 7%, אז אני מקבל על כל מחירה כזאת 140 שקל. אז מחירה אחת, כמובן 140 שקל, מאוד פשוט. במכפלות, כדי להגיע, אני פה תמיד מסתכל על כמה אני רוצה להכניס, אז כדי להגיע ל-9,000 שקל או 10,000 שקל, אני צריך לייצר 70 מחירות. עכשיו אני יכול לעבוד עם נותן שירות אחד, אני יכול לעבוד עם כמה, מה שאני עושה, אני פשוט פותח לי איזשהו פרופיל בטיק טוק, או איזשהו פרופיל באינסטגרם, נניח ואני עובד עם איזשהו מנטור להעצמה, או להתפתחות אישית, בחול, אז אני פשוט פותח ערוץ כזה, מתחיל לעלות לערוץ הזה רק תכנים של התפתחות אישית, כל מיני, אני יכול לייצר סרטונים קצרים עם איזשהו משפט העצמה, אני יכול לייצר תמונות של העצמה, כל מיני דברים כאלה, מעלה לאותו פרופיל, מתחיל לייצר לי קהילה עוקבת בפרופיל, בביו של אותו פרופיל אני מפנה אותם ללינק שותפים שלי, וכל אחד שבעצם נמצא במקום הזה של צורך בהעצמה אישית, רואה את ההצעה, נכנס להצעה ונכנס לתוך המשפך של אותו מנטור וקונה ממנו. הרבה פעמים אנחנו מקבלים כסף גם על קנייה של ריטיינרים שהם עושים אצל אותו מנטור, ואז יש לנו, כבר מתחילה להיות לנו, אפרופו הכנסה פסיבית, מתחיל להיות לנו הכנסה
חודשית קבועה מאותם אנשים שמשלמים לאותו מנטור, בסדר? ככה זה עובד, זו הדרך. הדרך הנוספת, שיווק דיגיטלי לעסקים, זה בעצם אנחנו הופכים להיות הקמפיינרים שלהם, אנחנו בונים להם קמפיינים ממומנים, פייסבוק, אינסטגרם, אפשר, אני לא מתמקצע בזה, אבל אפשר גם בטיק טוק, אפשר גם בגוגל, כל אחד בוחר את הנישות שהוא רוצה לעבוד איתם. אני אישית עובד עם פייסבוק, אינסטגרם. איך זה עובד? הלקוח משלם לנו ריטיינר חודשי, ומשלם למטה, לפייסבוק, אינסטגרם, על השיווק עצמו. מטה גובה עבור כל יום פרסום, היא גובה כסף, וזה משהו שהוא משלם ישירות להם, לא לנו, ולנו משלם ריטיינר חודשי, זאת אומרת שאין לנו פה גם כן הוצאות. איך זה עובד? אני רק מראה לכם את הפלטפורמה, אני בטח לא אכנס לאיך בונים קמפיינים כרגע, אבל יש פלטפורמה של שיווק, זה מנהל המודעות של פייסבוק, בעצם אנחנו בונים את הקמפיין, זה קמפיין של לקוחה שלי, נכנס, כן, זה נכנס ישר אליה, אז זה קמפיין של לקוחה שאני מלווה, קמפיין שעשה לא מעט הורדות. בעצם אנחנו בונים את הקמפיין, את הסדרת מודעות ואת המודעות עצמם, אני לא אכנס לזה, אבל זו בעצם הדרך, לבנות את זה פה. אני אישית בונה את הקמפיינים בגלל שאני יועץ עסקי, יועץ אסטרטגי, אז אני מלווה את זה באסטרטגיות, אני לא עובד רק על הצד הטכני, זה לא המשמעות. פעם כשהיה לי סוכנות דיגיטל זה מה שעשיתי, רק את הצד הטכני, רק עם איזושהי פגישת תיאום ציפיות. אני היום עובד עם אסטרטגיות, אני לא מצפה מכן שתדעו לבנות אסטרטגיות, אבל כן להציע שירותים של בניית קמפיינים. הרבה אנשים לא רוצים להתעסק עם זה, פחות יודעים איך להתעסק עם זה, איך להגדיר קהלים בצורה נכונה וכו'. אז אנחנו אלה שעושים את זה עבורם. מספרים, אם אני לוקח לקוח אחד ונגיד והמחיר המינימלי הוא 800 שקל, אגב יש כאלה שלוקחים 500, אני חושב שזה כבר ממש לרדת נמוך, אבל אני לא נכנס לזה, אפשר לקחת כל מספר. בסופו של דבר יש לנו פה נטו השקעה של זמן, אז כל אחד איכשהו מתמחר את הזמן שלו. אז נגיד ולקחתי מחיר מינימלי חודשי לבניית הקמפיין 800 שקל, אז יש לי לקוח אחד 800 שקל, 10 לקוחות באופן טבעי אני מכניס עליהם 8,000 שקל, בסדר? אני לוקח 20 לקוחות, אני אכניס 16,000 שקל, או בהתאמה אני יכול בכלל להחליט שאני גובה 1,500, 2,500, 3,000, ולפי זה בעצם גם ההכנסות שלי יגדלו. הכל עניין של כמה אני מעריך את הזמן שלי. והדרך השישית, או השביעית, כי אמרתי לכם דפי נחיתה לא כללתי אותה כדרך, אבל היא לגמרי דרך בפני עצמה. אז הדרך השישית היא בעצם חבילת מוצרים. אנחנו יכולים להציע ללקוחות גם עריכת סרטונים, וגם עיצוב גרפי שיווקי, וגם שיווק דיגיטלי. ואיך זה עובד? רגע. תכף אני אכנס גם למה שיש פה, אני רוצה שוניות. אז זו מפריע לי, אוקיי. זו חבילה משולבת, אוקיי, המספרים פשוט יותר מדי, אז להראות לכם בשקפים לא יכול. זו חבילה משולבת, אני, כמו שאמרתי, אני מציע, רגע, אני אשנה את זה פה ללקוח אחד, אני מציע להם 30 סרטונים בחודש, אני אגב יכול 60, 100, עוד פעם, כל אחד כמה שהלקוח צריך, וזה מכפלה, נניח ב-30, 900 שקל, ועיצוב גרפי שיווקי אמרנו 1,000 שקל, ושיווק דיגיטלי מינימלי 800, אז יש לי ריטיינר של 2,700 מאותו לקוח. אני יכול להכניס מאותו לקוח, מ-5 לקוחות 13,500 שקל, ואני יכול להכניס מ-10 לקוחות 27,000 שקל, אני יכול גם להחליט שאני מוכר, אותו לקוח רוצה 30 עיצובים בחודש, ואז המספרים עולים, ואני יכול להחליט שהמחיר המינימלי החודשי שלי הוא בכלל 1,500 שקל. בקיצור, הכל פה משוואה של, הכל פה משחק של מספרים, אנחנו מחליטים כמה לתמחר את עצמנו, אני כמובן הראיתי לכם תמיד את המינימלי, אוקיי? שאלות עד לכאן לפני שאני ממשיך? אוקיי.
ואני רוצה להראות לכם עכשיו כל מיני דברים שדיברנו עליהם ככה בין לבין, כדי שניתן לכם יותר מידע. פה יש טבלה, אתם רואים אותה כמו שצריך? כן, אני רואה שהיא בסדר, סבבה. יש טבלה, יש פה כל מיני הערות שהוספתי, אני לא אכנס רגע למספרים כי זה פחות רלוונטי. פה בדרופ שיפינג עשיתי לכם המרה מהדולרים לשקלים כדי שתבינו, ושיווק שותפים הבטחתי לכם שאני אראה את זה גם על מוצרים. אם אני עובד עם שיווק שותפים נניח עם אלי אקספרס, אגב אני יכול לעבוד עם שיווק שותפים עם נייק העולמית אמיתי, אני יכול לעבוד עם אדידס, אני יכול לעבוד עם לא יודע, עם שיין, אני יכול לעבוד עם TMO, אני יכול לעבוד עם כל מי שאני רוצה, עם כל מותג בינלאומי. אני נכנס, תעשו פשוט חיפוש בגוגל, כנסו לאתר שלהם, יש שם תמיד למטה בסרגל, למטה בפירוט, יש שם תמיד אפשרות להירשם כשותף, תיכנסו, תירשמו כשותפים, אפשר לעבוד שותפים עם אמזון, שם הדרך להירשם היא קצת יותר מורכבת, הם רוצים כל מיני הוכחות, אבל זה אפשרי, זה לא משהו בלתי אפשרי, פשוט לעבוד. אתם מוכרים את הנעל ב-700 שקל, ב-700 שקל, ואתם מקבלים עבור אותה נעל עמלה מסוימת, בסדר? זאת אומרת שאתם יכולים לעבוד עם מותגי על ללא ספק ולעשות הרבה כסף, זה גם האידיאל, כי אנחנו מוכרים מוצרים שכבר השם שלהם הולך לפניהם, כשיש איזושהי השקה של מוצר חדש, אתם הראשונים בשוק לפרסם אותו, ביחד עם נייק העולמית, ומצטרפים לבאז הגדול, ואנשים קונים דרככם, ואתם מקבלים את העמלת שותף, בסדר? וכמה יתרונות. אז בדרופ שיפינג, שיווק שותפים ושיווק דיגיטלי, היתרון המאוד ברור, ובטח בתקופה הזאת, האפשרות לעבוד עם קהל בחול. אני יכול לתת שירות, אני אשתף אתכם שאני נותן שירות לישראליות שחיות, שמקום המגורים שלהם הוא בגרמניה וקפריסין, אוקיי? והן נותנות שירות לקהל בארץ, ואני מלווה אותן ועוזר להן גם כשהם שם. זאת אומרת ואני גם מוכר מוצרים, וגם שיווק שותפים, וגם גם דרופ שיפינג לקהל בחול, בארצות הברית. אני יכול לעבוד עם כל העולם, אין בעיה בכלל. פשוט בהתאמה אני אבדוק אם יש עלויות משלוח לארץ כזאת או אחרת, אני אגלם אותה בתוך העלויות שלי. ואם זה שיווק שותפים, כמובן זה לא מעניין אותי, כי זה מוצר שנמכר דרך הפלטפורמה שלהם. דיברנו על תשלומים, מתי מכניסים את התשלומים. קודם כל אני קורא להכל מיידי. למה מיידי? כי עריכת סרטונים, עיצוב גרפי, התשלום מיידי, אנשים משלמים לנו מראש את הריטיינר, ורק אז אנחנו עושים את העבודה, זאת אומרת שאנחנו מקבלים את הכסף מיד. דרופ שיפינג, לאחר כל מחירה, החל מהיום הראשון אנחנו מוכרים. אני במלחמה פתחתי את החנות תכשיטים, זה היה שרשראות של ארץ ישראל, של מגן דוד וכל מיני דברים מהסוג הזה. זה פשוט קפצתי על באז שהיה אחרי כמה ימים מתחילת המלחמה, והעליתי עשרות אם לא מאות של מוצרים לחנות שלי. יום אחד לקח לי לבנות את החנות, באותו יום כבר העליתי קמפיין, יום למחרת מכרתי כבר בכל העולם, ליהודים בארצות הברית ולישראלים בארץ, מכרתי להם שרשראות ותכשיטים וצמידים ועגילים וכו' של מגן דוד, מכרתי באלפים, וראיתי את הכסף כבר ביום הראשון. למה? כי זה כסף שנכנס לפייפל, נכנס לסליקה שלי, לא משנה, אני יכול למשוך אותו לפי התנאים שלהם, אני רואה את הכסף מיד. שיווק שותפים, גם כן, בעיקרון התשלום מיידי, ברגע שמצטבר סכום כסף בדרך כלל כבר אפשר למשוך אותו, או שאחת לחודש או אחת לשבוע, שוב, תלוי באיזה תוכנית אתם נמצאים. רצית לשאול משהו, מיכל? לא, סליחה. שיווק דיגיטלי, שוב פעם אותו סיפור, אנחנו גובים את הריטיינר מראש, המלצה חמה, לא לצאת לעבודה בלי שאתם מקבלים כסף. יש לא מעט אנשים שנראים לכם מאוד מאוד אמינים, אני נכוויתי לא פעם, כולל ממש בחודש האחרון, אנשים אומרים לכם כן כן אני אשלם, ובסוף נעלמים עד רמה של חסימות וכסף לא מגיע. אז תחסכו את זה מעצמכם, בסדר? רווח, דיברנו על רווח, בכל האפשרויות האלה דיברנו על ללא השקעה. אז אמרתי קודם, גם בעריכת סרטונים, קאפקאט חינם לגמרי, אפשר לעבוד איתו, יש לו את מרב האפשרויות גם בחינמי,
כמובן אפשר לרכוש תוכניות בתשלום, התשלום הוא מינורי, בקאפווינג זה $16 לחודש, אם אתם מחליטים לרכוש את התוכנית שלהם, זה בטל ב-60 לעומת ההכנסות. יש הנחות דרך משרד החינוך, מי שכמוני זה, וממש הנחות משמעותיות, גם לקנווה וגם לזה, ממש בגרושים. גם בלי ההנחות האלה, עדיין התשלום, לא כמו שאתם משנה, רואים פה, עדיין $16 שם. כן, זה $16-15 תוכנה כזאת עולה בחודש, אפשר לעשות את המחירה הראשונה ורק אז להתחיל לשלם, לא קריטי, אפשר מאפס, לא חייבים לשלם. דרופ שיפינג, שיווק שותפים ושיווק דיגיטלי, אין לנו בעיקרון הוצאות. אם אתם משתמשים בחברת סליקה, אז כמובן שיש את העמלות סליקה. אם אתם לא משתמשים בחברת סליקה, אפשר גם לקבל כסף בביט, אפשר לקבל כסף בפייפל, אבל אז יש שם גם איזושהי עמלה, אפשר בהעברה בנקאית, הכל נכון, בטח בתחילת הדרך, במחירות הראשונות אפשר לעבוד ככה, ואז אפשר להתחבר לחברות, עדיין זה בטל ב-60, אתם יכולים לגלם את ההוצאות האלה בתוך התהליך, וכמו שאתם רואים, אלה ההכנסות, הרווחים, בסופו של דבר זה כמעט כל הזה, לא נכנסתי פה, זה רווחים, זה רווח תפעולי, זה לא רווח אחרי מיסים, בכוונה לא נכנסתי פה לרווח נקי, מהסיבה הפשוטה שכל אחד הוא אינדיבידואל, והאחוזי מס שהוא צריך לשלם הם שונים, אז לכן אני לא נכנס לזה, זה דברים שאפשר להתייעץ עם רואה חשבון, אבל בגדול אלה הרווחים לפני מיסים, תעשו את החשבון שלכם, כמה אתם זה. חישוב זמן, שמתי לכם פה ממש הדמיה של כמה זמן אני צריך להשקיע, אז אני נניח במקרה הזה החלטתי שאני רוצה לעבוד 4 שעות ביום, אני יכול להחליט שאני עובד 2 ביום, אני יכול להחליט שאני עובד 10 דקות ביום, העבודה וההכנסה יהיו בהתאם, פשוט ככה. אז אם החלטתי שאני רוצה לתת שירות ל10 לקוחות עם 30 תוצרים של סרטונים, ונניח שכל סרטון בהתמקצעות שלי לוקח לי 10 דקות, אז אני צריך 3,000 דקות בחודש לטובת העניין, זאת אומרת שאני צריך 50 שעות. עכשיו אם אני החלטתי שאני רוצה לעבוד 4 שעות, אני צריך 12.5 ימים בחודש לעבוד כדי לספק את התוצאה. אם אני רוצה לעבוד 8 שעות, אני אצטרך 6 ימים, אוקיי? אם אני רוצה לעבוד 12 שעות ביום, אני אצטרך, טוב זה משהו שכבר אני לא רואה, אני אולי אגדיל את זה, אני אצטרך 4 ימים, בסדר? אם אני רוצה לעבוד שעה ביום, אני אצטרך 50 ימים, ואז זה אומר שאני לא אוכל לקחת 10 לקוחות, כי אין לי 50 ימים בחודש, אוקיי? ואז אני אצטרך להקטין את כמות הלקוחות, הכל פונקציה של זמן שאני רוצה להשקיע לטובת הדבר הזה, בסדר? עיצוב גרפי, שיווקי, ויז'ואל ומצגת, 10 לקוחות, 10 תוצרים לכל לקוח ומצגת אחת. אני הערכתי בניית מצגת ברגע שאני מתמצא בקנווה 240 דקות, 4 שעות ו10 דקות לכל ויז'ואל, זאת אומרת שאני צריך 57 שעות בחודש, אם אני עובד 4 שעות אני צריך 14 ימים. חשוב לציין שאת התוכן עצמו אנחנו מקבלים מהלקוח, האחריות שלנו היא על העיצוב עצמו, זאת אומרת שאני לא צריך להתעכב על זמן של להמציא תוכן או לכתוב תוכן, בסדר? אתן יכולות כמובן למכור גם כתיבת תוכן, קחו בחשבון שצריך לתמחר את זה ולהוסיף גבייה של כסף פה. דרופ שיפינג, לקחתי 100 מוצרים שאני רוצה לפרסם בחודש, חיפוש ופרסום מוצר זה העבודה העיקרית שיש לי, כל מוצר אני אצטרך לעבוד בממוצע 5 דקות לחפש ו5 דקות לפרסם אותו, להעלות אותו, להוריד את התמונות ולהעלות אותו, וזה אומר שבשביל 100 מוצרים אני אצטרך 500 דקות לזה, 500 דקות לזה, 17 שעות, אם הקדשתי 4 שעות לזה אני צריך 4 שעות בשבוע, מה שגורם לכם להבין שאני יכול להכניס פה גם 500 מוצרים בחודש, ואז אני אצטרך להשקיע 20 שעות בחודש, אוקיי? שזה כלום ושום דבר לעומת המכפלות של הרווחים שאפשר לעשות פה. וחשוב לציין, ואמרתי את זה במהלך המפגש הזה, ברגע שאנחנו מעלים מוצר לרשת, כמות הלקוחות הפוטנציאליים הוא אינסופי, ולמה? כי אנחנו מכפילים, המכפלות מתחילות להיות בכמות המוצרים שאלינו, זה שמה, זה ממשיך להיות שמה,
אנשים שנמצאים בקהילה נכנסים, מתחילים לדפדף ולחפש דברים, או שלחילופין מתחילים לקבל התראות על זה שהעלינו דברים, ואז הם נחשפים, ויכול להיות שהם יקנו יותר ממוצר אחד, ובעצם הם יכולים גם לקנות בלילה שאתה ישן, אפרופו מה שדיברנו אתמול. נכון, נכון, אבל אני עדיין אצטרך לטפל בהזמנות, ככה כן, יום למחרת, כן, אבל... שעדיין זה לא פסיבי, בסדר? שיווק שותפים, חילקתי את זה פה למוצר ושירות. יש לי נניח בשיווק שותפים 100 מוצרים, אני יכול לעלות כמה שאני רוצה, גם פה 5 דקות חיפוש, 5 דקות העלאה, מה שאומר ש4 שעות בחודש, ושירות, אני יכול להחליט שאני עובד עם 10 נותני שירות, אני יכול להחליט שאני עובד עם 1. שורה תחתונה, חשוב לי להבהיר, כשאני עובד עם שירות, בדרך כלל אני תבחר נישה, אני אפתח לפלטפורמות מתאימות, פרופילים מתאימים בפלטפורמות, ואני אתחיל לעלות לשם תכנים. העבודה שלי בדרך כלל תהיה פעם אחת לחפש את הנותן שירות שאני רוצה לעבוד איתו בשיווק שותפים, זה ייקח לי נניח שעה, סתם הערכתי זמן, זה יכול לקחת 10 דקות, זה יכול לקחת 3 שעות, אבל חד פעמי עבדתי על זה, אחר כך כל מה שנשאר לי זה להעלות לפלטפורמות את התוכן. זה יכול לקחת לי 5 דקות ביום, זה יכול לקחת לי שעה ביום, תלוי מה אני עושה, אני יכול להכין את התכנים מראש ורק להעלות אותם, זה ייקח לי דקה, אני יכול להחליט שאני כל יום מייצר את התוכן ומעלה אותו, זה לא כזה סיפור, כימטתי את זה בשעה ביום שאנחנו עובדים, ואם אני ארצה להעלות 10 מוצרים כאלה, אני אצטרך, עדיין ייקח לי שעה ביום להעלות את כל 10 מוצרים. שיווק דיגיטלי, פה יש קצת יותר בשר, יותר עבודה, זה פגישה של התיאום ציפיות, יכולה להיות פגישה קצרה או שיחת טלפון. אגב, אפשר גם להכין איזשהו טמפלט בוורד ולבקש מהלקוח למלא את כל הבקשה שלכם שם, את כל השאלות שלכם. ברגע שהוא ממלא ומעלה לכם כל מיני דברים שביקשתם לאיזושהי תיקייה, אתם יכולים להתחיל לעבוד על כתיבת המודעות, על היצירת ויז'ואל בקנווה ועל בניית הקמפיין ברמה הטכנית. בשביל 10 לקוחות אנחנו צריכים 40 שעות, דהיינו אנחנו צריכים לעבוד 10 ימים בחודש. חשוב לציין שמרב העבודה הוא בחודש הראשון, כי יש את הפגישת תיאום ציפיות ולראות שהדברים עובדים, ולפעמים צריך לעשות אופטימיזציה ושינויים, ולפעמים אפילו לכתוב קמפיין מחדש כי הקודם לא עבד. ברגע שהקמפיין מתחיל לעבוד, יש לנו עבודה, אני אישית כל יום על הקמפיינים שאני מלווה, כי אני רוצה לראות אם צריך שם אופטימיזציה, שינויים, להבין אם משהו לא עובד טוב, או אם יש ירידה באיכות של הקמפיין. אבל בגדול יש כאלה שפוגשים את הקמפיינים פעם בשבוע, הם מקצים לזה יום עבודה, יש כאלה שפעם בחודש, אני לא מאמין בזה, אני מאמין בלתת שירות כמו שצריך, אז אני כל יום על הקמפיינים. אבל בגדול, כשקמפיין רץ, מרבית העבודה היא רק לבדוק שהדברים עובדים בסדר ושאין תקלות, ולתת שירות ללקוח, וזהו. בסדר? אנחנו כבר פחות עובדים מהבחינה הזאת, ולכן אנחנו יכולים לקחת כמות גדולה של קמפיינים. שאלות עד לכאן? אוקיי. סבבה. מה האפשרויות שעומדות בפניכן עכשיו? מה שאפשר לעשות זה כמה דברים. קודם כל, אתן יכולות להמשיך בחיים שלכן מבלי לעשות כלום. אם יעקב פה, אז אני מתנצל שאני מדבר בלשון נקבה, יש לנו פה רוב נשי, אז אני גם רגיל לזה וגם מכבד את הרוב. אנחנו יכולים להמשיך בחיים בלי לעשות שום דבר, כמובן אם אתם מרוצות מהמצב הכלכלי, או אם לא בא לכם לפזר ביצים על כמה סלים, זה אפשרות ריאלית, כל אחד והבחירה שלה. ממה ששאלתי בהתחלה, כנראה שזה לא המצב, ואנשים באמת רוצים פה לייצר עוד כסף. האפשרות השנייה, כמו שאמרתי, זה פשוט להתחיל עכשיו לגשת לרשת וללמוד לבד. אם אתן בעלות משמעת עצמית ומשמעת ברזל אפילו הייתי אומר, יש לכם סבלנות למצוא את הידע, ידע טוב, ולהתחיל ללמוד, אז בהחלט זה אפשרות מומלצת, זה לא עולה כסף, זה פשוט לוקח יותר זמן, זה הכל. הכל פונקציה של זמן בסוף, תחליטו אתן אם זה נראה לכם. אפשרות נוספת,
שאני מציע אותה פה היום זה להצטרף לתוכנית ליווי. אפשר לדעת לתפעל את כל הדברים האלה תוך 5 ימים ולהתחיל להרוויח כסף גם תוך כדי וגם אחר כך. אני כמובן כאן ללמד את הכל. בעצם מה זו התוכנית? התוכנית היא בעצם הכשרה של כל הדרכים שהראיתי לכם פה, גם בונוס שיהיה שלא ציינתי פה אבל אני אראה לכם קצת על דפי נחיתה, עריכת סרטונים על מערכת קפווינג, אפשר גם על קפקט, זה לא סיפור מאוד גדול, עיצוב גרפי אני אלמד אתכם על מערכת קנווה, אני אראה לכם איך אני עובד ומייצר מצגות ממש יפהפיות וכל מיני ויז'ואלים מאוד מאוד יפים. אני לא מעצב גרפי בהכשרה, אני חייב להגיד לכם שאני לא העיפרון הכי מחודד בעיצוב גרפי, ועדיין אני יודע... רותם, אבל המצגות שלך מאוד עדינות ויפות, דווקא יפה. אותי הן מאוד אני יפה. מאוד מתחברת אליהן. זה מה שאני אומר, זאת אומרת שגם בלי ידע בעיצוב הן גרפי, נקיות וממש ברורות. מעולה. אז זה רק דוגמה ורק הבנה על זה שאנחנו יכולים לייצר על מערכת שהיא פשוט מאוד מאוד איכותית, לייצר דברים יפים, ואת זה אני אלמד אתכם בעצם בתוך הדבר הזה, בתוך ההכשרה הזאת. דרופשיפינג, אני אלמד אתכם איך אנחנו עובדים, מה אנחנו עושים, הכל שלב אחרי שלב. שיווק שותפים, אני אראה לכם מגוון אפשרויות ואיך אתן נכנסות לזה ומתחילות לעבוד עם זה, וכמובן שיווק דיגיטלי, אני אלמד אתכם על מערכת הפרסום של מטא ואיך לבנות קהלים, וממש את כל המכלול כדי שתוכלו לצאת לדרך ולהציע את השירותים שלכם. אני, מי שמכירה אותי יודעת שאני עובד שלב אחרי שלב בצורה מעשית, אני פחות מעביר תיאוריות, פחות מעניין אותי התיאוריות, יותר מעניין אותי שיראו איך עושים בפועל, ולכן זה יהיה ממש הכשרה מעשית, מה גם שהיא 5 ימים בכל מיני קונסטלציות ותכף תראו. אחרי ההכשרה הזאת ובמהלכה תוכלו להכניס אלפי ועשרות אלפי שקלים כל חודש בצורה מיידית כמו שהראיתי לכם. כמה כסף זה יהיה? כמובן זו החלטה שלכם, כמה זמן להשקיע על זה, כל אחד ואחת פה יודע כמה זמן הוא יכול להשקיע, פשוט להחליט כמה אתם משקיעים בזה. אני החלטתי על 3 קונסטלציות של מועדים לדבר הזה, או בימי שלישי אחר הצהריים 6 עד 9 בערב, 5 שבועות, כל שבוע נלמד תחום אחד, או בימי שישי למי שעובד במהלך השבוע וקצת קשה לו ומעדיף להקדיש כמה שבועות לטובת העניין הזה, לטובת ההכנסה שלו, אז ימי שישי החל מ-12 לשביעי, שבוע הבא ביום שישי 9 עד 12, 5 שבועות, כל שבוע תחום אחד, או מרתון מיום ראשון הקרוב, 5 ימים, 9 עד 12, 3 שעות כל יום. מי שמכירה אותי יודעת שאם צריך לזלוג קצת אז אנחנו נזלוג קצת, אני לא יושב בסטופר, וזה פשוט 5 ימים שכבר במהלכם תוכלו להתחיל לייצר כסף, אין סיבה שלא, מיד אחרי כל מפגש תוכלו פשוט להתחיל ליישם ולעשות, אני ממש בעד. מה ההשקעה? כמובן שיש השקעה, בסופו של דבר אני לא עובד בחינם, אני עובד בחינם אבל לא תמיד. אז השקעה, מכיוון שזו השקה, זו תוכנית חדשה שאני עושה, בהמשך שלה לאחר השקה זה מה שאני הולך לגבות על התוכנית הזאת, ללא ספק, זה מה שאני חושב שהיא שווה, אני לא מתכוון לבקש את זה, ומי שמכירה אותי יודעת שאני לא מחרטט, אם אמרתי יומיים אז יהיה יומיים פה, זה המחיר שאני רוצה על כל 5 ימים האלה, זה 15 שעות ואולי קצת יותר אפילו, של תוכן וממש הדרכות מעשיות, אתם תוכלו לתרגל תוך כדי איתי, שממה שראיתם זה משהו שחוזר אליכם תוך מספר ימים מהרגע שאתם מתחילות לעבוד, זה יכול להיות כבר במהלך התוכנית, זה יכול להיות אחריה, אבל באמת למכור ללקוח 1 או 2 והחזרתם את הכסף כבר ויותר, אז זה באמת הזדמנות פז. ועכשיו ההחלטה כמובן בידיים שלכם, יכולים לפנות אליי בוואטסאפ, לסרוק את הברקוד וליצור איתי קשר, ואני אתן את כל הפרטים באהבה. זהו, ואם יש עוד שאלות לגבי מה שהראיתי... רותם, יהיה עוד וובינר בערב? או שאתה עוד לא החלטת על תאריך? אני מאמין שיהיה, אבל יש יהיה... כמה איך? יש כמה ששאלו אם יהיה בערב. אני מאמין שיהיה,
זה יהיה תלוי ביקוש. אני ככה בקבוצה הזאת שפתחתי, אני אוציא שם איזשהו סקר, אם באמת יש ביקוש לערב, ואני אעשה, אין לי בעיה, אני נהנה לפגוש אנשים ולהעביר ידע, זה אחד ההנאות הגדולות שלי, אז אני מאמין שיהיה, כל עוד יהיה ביקוש. אם לא יהיה ביקוש לא יהיה, אבל אני אשלח סקר, ואם יגידו לי שרוצים אז באהבה. גם אם זה יהיה עם 5 אנשים, עם 10 אנשים, הכמות לא מעניינת אותי, אני לא אדם שכמות מניעה אותו, העיקר שאני אעביר את הידע, וכל אחד שניזון והצליח לקבל ממני עוד דבר, אז באהבה. שאלות לגבי מה שהעברתי עד עכשיו, שאלות לגבי התוכנית עצמה אם מישהו רוצה, יש? הייתי עד איזה כדי בונוס? אמרת שאתה נותן גם בונוס. דפי נחיתה. אני אראה על מערכת של רב מסר, אני עובד עם רב מסר, אני מאוד אוהב את המערכת, אני עובד איתה כבר שנים, אז אני אראה איך היא מאוד אפשר... פרקטית ומאוד משתלמת בסופו של יום. מה זה? היא מאוד פרקטית ומאוד משתלמת. כן, היא כן, כן, זה המערכת הזדמנות. שהכי פחות עושה בעיות. כן, כי הם הכי ותיקים בשוק. שוב, המערכות משתדרגות, גם הם משתדרגו, יש להם מערכת חדשה כבר שעובדים איתה, הרבה יותר רותם, משוכללת. אתה תלמד איך לעשות מדריך כזה שהוא דיגיטלי? קורס דיגיטלי? לא, לא. את מה? המדריך החינמי, איך לעצב אותו בקנבה, שהוא כאילו זה חלק מהזה, כמובן, אני אראה. הופך דף, כאילו, אה, שאתה בעצם כאילו לוחץ על המדריך ואז אתה הופך את אני לא יודע הדפים. אם קנווה יודעת, אני לא יודע אם קנווה יודעת ובקנבה לעשות את זה. עושים את זה. אז אני אם כן, חיפשתי, אני יכול לבדוק איך. אני יכול לבדוק איך וללמד את זה, זה לא בעיה. כאילו זה ממש כאילו לעצב לאנשים מדריך דיגיטלי, כאילו מדריך חינמי. גם אם זה לא, רגע, גם אם זה לא... אותה תוכנית? כן, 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 זה לא בעיה, עוד פעם, בסופו של דבר זה להראות פיצ'ר קטן איך הוא עובד, זה לא העניין, באמת, יש 3 שעות ללמד על קנווה, זה ים של זמן להראות המון דברים ולהתנסות ביחד והכל, אז אני אמצא את הפיצ'ר הזה ויראה, זה לא בעיה. גם תוכלו לעשות לעצמכם כמובן. אז מה שאמרתי, אני אענה לך רגע מיכל, רב מסר, אני אראה ככה, אני לא אכנס שם להדרכה מקיפה של איך לעשות כל דבר, כי זה דבר בפני עצמו, אבל אני אראה שאפשר לייצר שם דפי נחיתה. מה שצריך להבין זה את המבנה של דף נחיתה ופשוט לבנות, ודפי נחיתה יכולים להתחיל, יש מי שגובה 800, וזה מתחיל לעלות צפונה למספרים, זה יכול להיות מספרים אסטרונומיים, זה מאוד מאוד תלוי באיכות של הדף נחיתה. אתם יכולות להחליט שאתם מוכרות גם את כתיבת התוכן בתוך הדף נחיתה. אני אישית פחות, מה זה פחות? אני מבקש מהלקוחות שלי שיתנו לי תוכן ואיתו אני עובד, ואז אני משחק עם התוכן בדף כמובן, אני כן סוג של כותב, אבל כמובן שיש לזה מחיר, בסדר? אז אם אתם תחליטו שאתם לעשות דבר כזה, כמובן שצריך לגבות על זה כסף. ברור, כתיבת תוכן זה המון כסף. כתיבת תוכן זה הרבה כסף, צריך לדעת לכתוב תוכן, אני לא אציע כתיבת תוכן אם אני לא יודע לכתוב אותו. אני אישית מאוד אוהב לכתוב, בכלל, במהות שלי. כן, אבל להיכנס לעסק של מישהו אחר אז אפשרי, אני יכול לספר לך שהייתה תקופה שעבדתי עם מישהו. אלא אם כן העסקים מדברים אליך, זה תחום של נישה לא, שאתה... לא, לא, אז אני בדיוק בא ורוצה לספר לך שזה גם, אגב, נישה שאפשר להכניס בכסף, כתיבת תוכן. אמרתי, יש עשרות רבות, אני הראיתי פה 5, 6, 7, אבל יש הרבה יותר. אני עבדתי תקופה בכתיבת תכנים, היה מישהו, כפרילנסר, מישהו היה שולח לי את הדרישות של הלקוחות שלו, ואני פשוט הייתי כותב תכנים, ואני יכול להגיד לך שכתבתי על למה זורקים נעליים על חוט חשמל, אף פעם לא חשבתי למה זורקים, אבל מישהו ביקש כתבה על זה, וכתבתי כתבה על זה, וכתבתי כתבה... יש לך את הכתבה הזאתי? יש לי אותה איפשהו, אני אוכל לשלוח. אז עם זה אני אשמח. למרות שאני יודעת את התשובה, אני מצאתי מאמר באנגלית. אף פעם לא עניין אותי, לא חשבתי על זה, אבל אנשים מבקשים כתבות, כי הם מעלים את זה לאתרים שלהם, ולא בא להם לכתוב בעצמם, וכתבתי כתבות, כל מה שצריך לדעת זה לחפש בגוגל בצורה נכונה, ולתמצת דברים שאתה קורא שם, בסוף
זה הכל מהכל אותו דבר, אנחנו לא ממציאים שום הכל גלגל. חוזר על עצמו. בדיוק. אז כבר הנה גיליתם גם שאפשר גם לכתוב תוכן, אבל שוב, מי שלא יודע לכתוב, שלא ייכנס לתחום הזה, זה צריך לדעת לכתוב בעברית תקנית, ואת כללי הלשון וניקוד וכולי, אנשים מאוד מקפידים על זה. אם לא יודעים, לא להיכנס, אבל זו אופציה לגמרי. מה? אמרתם משהו? לא. סליחה איריס, עוד פעם? איריס? טוב. שאלות נוספות? שאלות אתה יכול נוספות? להתייחס לגבי העלויות? איריס, את שואלת אותי שאלה או שאתם מדברים שם ברקע? זה יעקב, יעקב, כן, אני שאלתי, האם אתה יכול להיכנס לגבי העלויות של הליווי של הקורס? רשמתי את זה פה, זה העלויות של הליווי שלי. אני רואה, כן, כן. 5 ימים, זה לא מחיר לחודש או משהו, זה סך הכל. זה הסך הכל. כן, כן, סך הכל על כל 5 ימים, 5 שבועות, תלוי איזה מודל אתם לימדתם. 5 מפגשים. כן, 5 מפגשים, אוקיי, סבבה. בסדר? עוד שאלות? הרבה תודה. באהבה, בכיף. אוקיי, אז אם מישהו מכם רוצה לשאול אותי באישי שאלות ולא מול כולם, כמובן אפשר דרך הוואטסאפ שלי, תסרקו את הברקוד וזה מגיע ישירות לוואטסאפ, אפשר בטלפון שלי להתקשר או לבקש ממני ליצור איתכם קשר ואני יענה לכל שאלה, בסדר? תודה למי שנשאר איתי עד כאן, היה לי ממש תודה כיף. רבה לך. מקווה שהמסר הוא עבר ושגם אם זה לא יהיה איתי לפחות תעשו צעד לעבר יצירת הכנסה נוספת, ואם כן גם תשתפו אותי שאתם עושים, אני ממש אשמח, גם אם זה לא דרכי. וזהו, שיהיה לכם בהצלחה, אני פה לכל שאלה ואני אעדכן כמובן על וובינרים נוספים, מי שירצה להצטרף לנוספים, מי שירצה להמליץ לאחרים להביא, גם כן אפשרי, באהבה גדולה. תודה רבה. בכיף. תודה רבה. יום טוב ושקט. יום טוב.